נירי חיילי צה"ל ושוטרי מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים, ואין בהם שום גזענות, שאומרים לא ביישוב שלנו. לפני שנה משרד אדריכלים הגיש תוכניות לבית סוהר חדש לנשים שיחליף את כלא נווה תרצה. כלא נווה תרצה ממוקם היום ברמלה במתחם של בתי סוהר. הוא עבר לשם מהשרון בשנת 68 למתקן שהיה אז חדש ונבנה ככלא לנשים, והוא היה היום הוא כבר מאוד מאוד מיושן, ולכן, וגם הקרקע שלו היא בעייתית, ולכן שירות בתי הסוהר החליט להעביר אותו למקום אחר. נתנו את הפרויקט הזה למשרד אדריכלים, ורגע לפני שהפרויקט יצא לביצוע, התוכניות של הפרויקט הגיעו לאיזו דמות בחירה בשב"ס, אישה, שהייתה גם בעברה מנהלת הכלא, והיא לקחה את התוכניות וזרקה אותם לפח, והיא אמרה, מה שתוכנן פה זה לא כלא לנשים, זה כלא לגברים, ואני לא מוכנה שזה יבוצע, אני לא מאשרת את זה, אני מבקשת לתכנן את זה מחדש. ואז אנחנו נכנסנו לתמונה, ביקשו מאיתנו בעצם לקחת את הגלגל אחורה, ולפני שרצים לתכנן בצוהר חדש לנשים, לאפיין אותו. המשמעות של אפיון זה לעשות תכנון מנחה, זה ספר שכולל של מלל, של טבלאות, שבעצם מנסח מה צריך, מי צריך, למה צריך, איך צריך, ואותו אנחנו מגדירים. בגלל שאנחנו גם אדריכלים, אז בעצם אנחנו עושים גם תסקיצות הראשונות, שזה דבר שהוא לא כל כך נהוג בתחום הזה, לעשות את תסקיצות הראשונות של האדריכלות לבניין, וכדי שלא יעופו ראשים במערכת, אז במקום לתת לאלה שאפיינו את הפרויקט גם לתכנן אותו, בעצם חזרו חזרה לאותם מתכננים שתכננו את הכלא המקורי, שהם פשוט לא ידעו מה זה כלא לנשים, הם תכננו מתקן שהוא מתאים לגברים, והחזירו להם את התוכנית, כנראה שלא שילמו להם תוספת, והם תכננו בעצם את הכלא, שהיום התוכניות, במקרה, ממש במקרה, ראיתי אותם שבוע שעבר, וראיתי שאת מה שאני תכננתי, בצורה מנחה, הם בעצם ביצעו כמעט בשלמות. כלא נווה תרצה, יש בו 230 אסירות, אנחנו תכננו אותו לגידול קטן, לא משמעותי, לעתיד, לעוד משהו כמו 50 שנה. כל 50 שנה צריך בעצם לתכנן את הבצור, צריך לתכנן מתקן כזה מחדש, כי אורחות החיים משתנים. אני חושב שזה צריך להיות הרבה יותר קצר, אבל אלה החלטות מלמעלה. אחוז מאוד גדול מהנשים האלה, הם מהכלואות בכלא, הם חוו פגיעות או עבירות חמורות, ובעצם עכשיו אני אגיד את המאפיינים הייחודיים של הנשים. הם דבר ראשון עברו בחלקן הגדול פגיעות חמורות, הם בחלקן הגדול משכילות, בחלקן הגדול מבוגרות, גרושות, אימהות, ויש שם מגוון מאוד גדול מהאוכלוסייה. מישהו הזכיר פה 40% מהאתיופים, אז כמו שראיתם פה בקטע של הסרט, אז המגוון שם הוא ממש רחב. יש להם בגלל זה גם צרכים ייחודיים, צרכים שיקומיים שמנסים בעצם להחזיר אותם, לתת להם העצמה ולהחזיר אותם למסלול. בריאות, יש להם צרכים שונים מלגברים, יש להם הרבה יותר צרכים בתחומים האלה, וגם חלקן הגדול או נשים בהיריון או אמהות עם ילדים. דבר נוסף שיש, הם
חלק גדול מהם, כמו שאמרתי, הם גרושות, ובעצם אין להם גב, להבדיל מגברים, אין להם גב לא כלכלי ולא משפחתי, והם ממש בודדות, ויש לזה השפעות גם על האדריכלות לדברים האלה. השלב הראשון שעשיתי בתכנון, היה בעצם ללכת לאוניברסיטת תל אביב, ובדקתי את כל המחקרים, לא את כל, את חלק גדול מהמחקרים שבוצעו ופורסמו בכתבי עת בעולם. באמת מה שנחקר בארץ הוא מאוד מאוד מוגבל ולא סייע לי, ונאלצתי לראות מה השיח הנוכחי בתחום, לא בתחום של תכנון בתי כלא, כי אין על זה שום מאמר, על זה אני יכול לחתום, אבל מה מעסיק את הקרימינולוגים, את הסוציולוגים, את הפסיכולוגים בתחום של כלואות. תעביר. מרכיבי המתקן, אחרי שלומדים את הדברים האלה, אז אנחנו עשינו סיור מעמיק בתוך הכלא, לא סיור, הרבה סיורים, שהיינו שם ימים שלמים, זה הפך להיות הבית השני שלי למשך תקופה מסוימת. בדקנו כל דבר, כל חלק בכלא, בדקנו את הגודל, את המצב שלו, איך אפשר לשפר אותו, האם בכלל צריך לשפר, האם צריך לבטל אותו, איך המערך של כל הגופים בתוך המתקן צריכים לעבוד, איך היחסי זיקות ביניהם צריכים לעבוד. מרכיבי המתקן זה מנהלה, איפה שהמשרדים, כניסה ויציאה, איפה קולטים את האסיר, איפה נפרדים ממנו, איפה נכנס השיחה עם העורך דין וכו'. האגפים, אגפי הכלייה השונים, בית כלא בעצם יש לו, בתכנון בית כלא יש כמה מרכיבים, אחד הנושא של ביטחון, שלא יברחו, הנושא של השיקום, הנושא של הבידול, להפריד בין האגפים השונים, וליצור אוטונומיה ניהולית. אני חוזר להמשך של מרכיבי המתקן, תעסוקה, יש אזור תעשייה בתוך המתקן, הדבר החמישי זה חינוך, יש מרכז חינוכי בתוך המתקן, מטבח, אזור לביקורים, שם יש גם את האזור של התייחדות, למשל בכלא נשים, בנווה תרצה יש חדר התייחדות עם מיטה, אבל שאלנו כל כמה זמן אנשים משתמשים בחדר הזה, וגילינו שבחדר הזה משתמשים רק פעם בחודש משהו כזה, זה לא, זאת אומרת זה רק מייצג את האתגר הקשה שאנשים שם נמצאות בו, ויש את הקנטינה. בדקות האחרונות שנשארו לי, אני אראה לכם את הפריסה התפקודית, זה רק סכמה עקרונית שאני יכול להראות אותה. כמו שאמרתי, המסמך הוא אב קרס, והוא בעצם מסביר במפורט את כל המבנה הזה עד רמת הברז, ואיך נראה החדר, ואיפה הארונות וכו'. זה מתחיל עם אגפי הכלייה שנמצאים בעורף של המגרש. תמשיך. יש את האגף של המנהלה שנמצא מולם, תמשיך. יש את המרכז תעסוקה, וזה היה השינוי שעשינו מהכלא של הגברים, שמנו במרכז את החינוך, קריית החינוך מורכבת מכמה מרכיבים, שם בעצם המטרה של המקום הזה זה לשקם את הכלואות, ובעצם כל ה... תחזור רגע אחד אחורה, בעצם הכל... לא, קדימה עוד אחד. לסכמה. בעצם כל המתקן הזה הולך לתוך האזור החינוכי, ואליו כל הזמן המבט מופנה, וגם מערכת התנועה סבא סביב המתקן החינוך. תעבור. עכשיו פה אני אראה את זה בצורה מפורטת, איך זה כבר, איך אני כבר מראה את הבניינים, איך הם משתלבים פה עם החצרות, כמו שראיתם בסרטון, בקטע מהסרט, החצרות, הבטון והגדרות והמבט הקלו, אלה דברים שניסיתי ביכולות המוגבלות שהמגרש והדרישות התכנוניות שהייתי צריך לעמוד בהם, קשה היה להראות, לייצר בעצם את העומק של המבט שהוא היום לא קיים לחלוטין בבית כלא, אבל השתדלתי לעשות את זה, והשבוע ראיתי את האדריכלים שתכננו את הכלא, שהם באמת ניסו לשמור על זה כמה שיותר. נתקדם. עכשיו אני אראה בעצם את הבניינים.
כחול זה האגפים, זה, יש אגפים יותר גדולים, יש אגפים יותר קטנים, יש, האגפים הגדולים הם אגפים שבהם יש גם את החדרים, כמו שראיתם את האמא עם הילד, יש חדרים יותר גדולים, עשינו להם חדרים לגמרי, לגמרי, תאים לגמרי לגמרי שונים, עם, עם מטבח, עם מקום שהילדים יכולים לשחק בו, עם חצר פתוחה. היום בבית כלא, אגב, אין נגישות לחלוטין לאנשים עם עגלות או נכים או איזושהי בעיה פיזית, הם לא יכולים להיכנס בכלל למתקן, אני לא יודע בכלל איך אפשר לזוז שם מטר, זה בלתי אפשרי, כל המתקן הזה בעתיד יהיה בעצם כולו נגיש לפי החוק. אזור המנהלה, אני לא אפרט פה, אבל הוא מורכב מאזור של מטבח, אזור של משרדים, אזור של מחסן, אזור של חנות, אזור של מגורי סוהרות, שזו גם אגב פרשה בפני עצמה, סוהרות שונות לחלוטין, החיי יום-יום שלהם והמאפיינים שלהם מחיי יום-יום של סוהרים, שלא נכנסים להיריון ואין להם בעיות שיש לסוהרות. סליחה? ביקורי משפחות? זה באזור של המנהלה היה, כן. ויש להם גם חצר, זה, המשפחות נפגשות לא רק בתוך מבנה, אלא גם בחוץ, זה היה מתוכנן ככה, יש גם גנון, אגב, מה שאין פה, מה שאין עד גיל שנתיים, הילד נשאר עם אמא שלו, משהו שלא קיים בבית כלא לגברים. תתקדם עוד שקופית אחת, ובמרכז יש בעצם את, את קריית החינוך, תתקדם עוד שקופית, עוד אחד. ובעצם הכניסה היא מבחוץ דרך פתח מבוקר אחד, וממנו בעצם מתפצלים למערכת תנועה שמקיפה את אזור קריית החינוך, ומשם יוצאים לתוך כל האגפים השונים. זהו, זה היה בעשר דקות, הסברתי על הבית כלא. ממוצע שעות העבודה של עובד חקלאות נע בין 11 ל-16 שעות ביום, 6 ימים בשבוע, כשהמשכורת ליום עבודה היא כ-120 שקלים בלבד. דיור זה בית. הזכות לדיור היא של כולנו, וחובת המדינה לספק לאזרחי הדיור. פוליטיקה ישראלית תקועה כבר כמעט דור, בין תפיסות שמתפצרות ורואות את הצד השני לא כמתחרים, אלא כאויבים. יהודים אינם לומדים ערבית, וערבים פחות ופחות שולטים בשפה העברית. מצב זה מייצר ניכור, חשדנות, סטיגמות ובעיקר בורות שמגבירה שנאה ופחד. גז טבעי זול עד פי 4 מתחליפים אחרים. לכן שימוש מסיבי בגז טבעי יאפשר להוריד את עלויות החשמל, הייצור והתחבורה. התמונות הקשות שאנו רואים כשאנו מגיעים לרוב הכלביות ממחישות כי גם התנאים הבסיסיים ביותר שצריך לספק לכלבים אינם מתקיימים. עובדי השמירה במוסדות החינוך הם עובדי קבלן המועסקים על בסיס שעתי. בחגים הם מאבדים את הכנסתם דווקא כשהוצאות עולות. עברו כבר הבחירות לרשויות המקומיות, ואיפה העירייה? למה היא לא דואגת לדרר הרחוב במעל? אם מדינת ישראל החליטה להביא 22 אלף עובדים מתאילנד לעבוד בישראל, היא מחויבת להגן על הזכויות שלהם. בתחום הדיור, השוק הפרטי אינו הפתרון, הוא הבעיה. 100 אלף כלבים מוצאים כך את מותם מדי שנה בכלביות העירוניות. עמותת קו לעובד קוראת למדינה לקחת אחריות על העובדים הללו, שהעסקה הישירה שלהם היא הפתרון הראוי. בעלי החיים נמצאים סביבנו בכל אשר נפנה, אבל אנחנו לא רואים ולא שומעים אותם. במקרה הרע, הם הפכו עבורנו לקניין, לרכוש. במקרה היותר גרוע, הם הפכו שקופים. מיקרופון לדמוקרטיה, בטלוויזיה החברתית. בואו להשמיע את עמדתכם בנושא היום, אצלנו באולפן. הריסת בתי מחבלים, יד קשה והנישה מוגברת. זה הרתעה, עונש הרתעה, כן. מי שבחיים הוא יכול לראות שאלה שעשו פיגוע הורסים למשפחה שלו את הבית. ויחשוב אולי פעמיים אם שווה לו לעשות את הפיגוע. הרי לעצמם אין להם שום בעיה לפגוע, הרי הם הולכים ומתאבדים, אז לפחות אם הם ידעו שזה יפגע במשפחות שלהם, אז יכול שזה ייצור באמת הרתעה. אני חושב שצודק. ההבטחות שלהם על עולם הבא הן הרבה יותר חזקות ממה שאתה פה יכול להתמודד איתו. מישהו שבא והורג אותך,
אתה לא יכול לסלוח לו בשביל דברים כאלו. שהכל נבנה מחדש מאוד מהר, כן? חוזר לעצמו כאילו לא היה, אבל עדיין אני חושבת שאם זה יפגע במשפחות שלהם, זה כן יכול לייצר סוג מסוים של הרתעה. צריך לגמור עם הפיגועים האלה באמת. צריך יד חזקה. ועדת שני של צהל קבעה שזה לא נכון. זה לא מרתיע, אין שום סיבה, לא צבאי ולא מדיני, להרוס את הבתים. הריסת בתים ממש לא עוזרת, אולי להפך אפילו. אז הפסיקו את זה לפני שנים, עכשיו התחילו את זה עוד פעם, פשוט כי מין לחץ, הציבור רוצה שיעשו משהו, אנחנו יודעים מי המחבל, יאללה, נרוס את הבית שלו. כשאני נותן לך מכה, מה אתה עושה? אתה לא אומר לי תודה. אתה מכניס לי בחזרה, אם אפשר יותר חזק. לא שמעתי שאפשר לדכא עם, טרור או מרד עממי על ידי ענישה. זה לא עובד פשוט. אני לא מעניש אותך מכיוון שאבא שלך או אח שלך או בן דוד שלך עשה משהו לא בסדר. שהריסת בתים פשוט מעודד עוד טרור, מעודד עוד אלימות, מכעיס אנשים, מנקר אנשים, ולמעשה, אם אתה רוצה עוד פיועים, תרוס בתים. קפה לנדבר בגן מאיר מוגדר באתר הרשת כאי של שקט. מקום בו ניתן לקחת את נחתה מהמולה התל אביבית וליהנות מציוצי הציפורים, צמורות העצים וכל צחוקם של ילדים. הקולות הזוהמים שאתם שומעים מגיעים מבית קפה אלטרנטיבי שהוקם על הסניף במחאה על תנאי העסקת מלצרים במקום. המפגינים הציעו ללקוחות שתייה חמה ועוגיות בחינם והפצירו בהם שלא לתמוך בעסק שאינו מכבד את העובדים שלו. פוטרתי מלנדבר, ניסיתי להשיג אותם במשך כמה זמן בשביל לקבל תשלומים שהגיעו לי ולא קיבלתי מעולם, כמו שכר על ההתלמדות שלי, שעות סטנדביי שלא שלמו לי עליהם, טיפים באשראי שהרווחתי ולא קיבלתי מעולם, השלמות לשכר של לנדבר שזה 30, וראיתי שאין לי מי לדבר בעצם. מתי שבאתי לעבוד אמרו לי שאני אקבל את שכר ההתלמדות חודשיים אחרי שאני עובד שם, ושזה רגיל בלנדבר. קיבלתי את זה, כי לא ידעתי מה אני יכול לעשות. המקרה של תמר ותומר אינו אירוע חריג בענף. ארגון מלצרים עם כבוד ערכו סקר ובדקו את תנאי המלצרים. אז אנחנו ראינו שיש 76% מהמלצרים שנמצאים במשמרות סטנדביי. רק נסביר, משמרות סטנדביי זה אומר שהמלצר נמצא בבית וממתין שיקראו לו לעבודה. ברוב המקומות מקבלים על זה כסף. אבל בעולם המלצרות, 59% מהם לא מקבלים על זה כסף. שאלנו אם מעסיק מפריש כסף בשביל הפנסיה, שזה חוק משנות ה-90 בישראל, וגילינו ש-50% מהמקומות אין שום דבר כזה פנסיה. וראינו ש-65% מהמלצרים לא מקבלים החזר נסיעות. זה אומר שאת השעה שאני עבדתי בה, חצי ממנה אני רק משלם על נסיעות. אני יודע שיש לי את האמת שלי, שכל אחד מהעובדים שלי מקבל את כל הזכויות שלו, לפי החוק. התחברתי עם חזית עובדי תל אביב, שזה ארגון של עובדים למען עובדים שמאמינים בפעולה ישירה, ורק אחרי ששלחנו מכתב דרישה ואיימנו על ההפגנה, הם בעצם נהנו לבקשות שלנו והיו מוכנים לנהל מסע ומתן. בזכות זה שיש את ההפגנה, אני לפחות אקבל שכר של ההתלמדות, ואפילו לא שכר מינימום, רק את ההתלמדות. המאבק של תמר ותומר לא הסתיים, וככל הנראה ביום שישי הקרוב, ישובו המפגינים להפר את השלווה בגן. רוצים לתמוך בהם? בפעם הבאה כשאתם יוצאים לבלות, יצרו רגע ובדקו האם המקום מכבד את העובדים שלו ושומר על זכויותיהם. אני חושבת שהמצב הכלכלי לא טוב. למרות שמבחינה מסוימת אנשים בזבזים בצורה כזאת שאת לא מרגישה שזה לא טוב, אבל זה לא טוב. מעלים את המחירים יותר מדי ולא חושבים על המשכורות של האנשים, את מבינה? בוא נגיד, יש משפחה שיש להם 5 אנשים והאימא מקבלת 4,000. לממשלה לא אוכפת כמה אתה מקבל. אם אתה צריך לשלם בשלם חוב, אתה משלם, ולא משנה איך אתה תשלם. מצב קשה, יש אנשים שלא יכולים להתקיים. זו תחושה של מרוץ עכברים כזה, שאתה מנסה ומנסה להתקדם, ואי אפשר, קשה. לא, אני חושב שביבי הכי מתאים. אין שני, לא. ביבי... מבחינת ביטחון, אף אחד לא יכול להיות יותר טוב ממנו. ביבי, כמועמד לראש ממשלה, הוא המועמד הראוי. אני לא רואה מישהו אחר שלפחות מבחינת ביטחון, ואני אוכל
להצביע עבורו והרגיש בנוח עם זה. אני חושבת שצריך להצביע לימין, אבל כן להתחיל ולענות על הבעיות שיש במדינה, כי בינתיים לא רק שלא ענו על הבעיות, היא גם מדרדרה. אז כן, כן צריך להתחיל לפתור את הבעיות במדינה, אבל לא דרך הצבעה על עצמם. חוקרים וחוקרות הם מאוד שואלים את עצמם ומתלבטים בנושא למה אנשים מצביעים, עבור, ממשיכים להצביע עבור מפלגות שהן לא תורמות לאינטרסים שלהם, או שזה לא אפקטיבי. ואחד השאלות שנשאלות בתוך המחקרים האלו הוא מה זה האינטרסים של האנשים. ולכאורה הנושא הכלכלי, ובימים האחרונים אנחנו בארץ חשופים לדוחות עוני השונים, לכאורה זה הנושא המרכזי. והסתבר שהאינטרסים של האנשים הרבה יותר קשורים לערכים גדולים, לערכים שמצטיירים כמוסר, כהדברים הגדולים של החיים כמו דת, ואצלנו זה אידיאולוגיות שקשורות לביטחון. כי במידה ונצביע לשמאל, אז תקום פה מדינה שהיא פלסטינית, ותקום פה מדינה שיהיה לה אולי שתי עמים והיא התפלגות באיזשהו מקום במדינת ישראל. ואני לא חושבת שזה נכון. הוא גם שמאל חזק וגם ימין חזק, כאילו עם כל העם בדעה אחת אפשר לעשות משהו. אבל שהעם מפולג וזה חצי חצי, אז תמיד עדיף ללכת לצד שיש לו יותר כוח. כי בסך הכל זה מסע ומתן עם ערבים. לפעמים אנשים במעמד סוציו-אקונומי נמוך, איכשהו נאחזים, לפעמים בגלל הפחד של החוסר הביטחון כלכלי, נאחזים לנועמים שנותנים יותר ביטוי רגשי, כמו מנחם בגין או בנימין נתניהו, שאומרים, אנחנו עם במצור, כל האויבים נגדנו, אנחנו צריכים להתמודד עם זה, וכמובן הפצצה של איראן הולכת טיפול כאן כל רגע. ואכן, המפלגות שמבטיחות לנו צבא יותר חזק, תקציב יותר גדול לביטחון, לעומת התקציבים לבריאות או לחינוך, שלכאורה זה הולך נגד הבן אדם, הדברים הגדולים והרטוריקה הרגשית שמלווה בסיפורים, לעומת לפעמים השמאל שנותן נתונים סטטיסטיים רציונליים, שזה משהו שלא כל כך עובד. ביבי משרה ביטחון לעם, ולכן הוא נבחר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. למרות שכל הפריפריה, כן, סופגת מכות מאוד כואבות, אבל הם שוכחים את זה אחרי חודש. דבר נוסף שמחקרים של השנים האחרונות מראים, שאנשים לא רוצים להצביע למפלגות שתומכות בעניים, כי הם לא קוראים לעצמם עניים. הם לא רוצים לקרוא לעצמם עניים, וגם לא רוצים לקרוא לעצמם מעמד עובדים. והרבה מאוד מחקרים הראו שאנשים בעצם מצביעים הצבעה של סוג של שאיפה, של אספיריישן, לאיזה מעמד חברתי אני רוצה להיות שייך. אני לא מצביע למפלגה שלפעמים מדברת בהתנסות על העניים, כי אני לא שייך לשם. מקסימום אנשים רוצים לקרוא לעצמם מעמד ביניים במאבק. אבל אנשים הם לא מעמד עובדים ולא מעמד של עניים. רק מירי חיילי צה"ל שוטר מג"ב במהלך הפגנה אלימה שהתקיימה בכפר נעלין. בשורות מעודדות, שיעור האבטלה ברבעון הראשון של 2008 ירד. את אותם תקנונים ואין בהם שום גזענות שאומרים לא ביישוב שלנו.